שמי אברהם יהושע, והבית שנכנסה בין אברהם ובין יהושע היא לניקניים שלי שהוא בולי. אני דור חמישי בארץ מצד אבי, ואני גאה על זה מאוד שאבות אבותיי הגיעו לכאן באמצע המאה ה-19, עוד לפני שהרצל נולד, ולא בגלל האנטישמיות הם הגיעו לכאן, אלא בגלל שהם חזרו למולדת וראו אותה כמולדת. חלק מהביטוי לקשר הזה נתתי בספר שלי מרמני, שאני רואה אותו כספר המיוחד שלי, שבו תוארה ירושלים מההווה אל העבר ומנקודות מבט שונות. אחד הנושאים המרכזיים שמעסיק אותי זה התפר והמגע והמתח בין מזרח למערב. אנחנו בעצם לא מזרחיים ולא מערביים, אנחנו ים תיכוניים. אנחנו צריכים להגדיר את זהותנו כים תיכונים. והים תיכוניות הזאת היא שמרתקת אותי והיא שמעניינת אותי. מה המתחים בתוכה, מה הדיאלוג בתוכה, גם עם השכנים שלנו, שהם השכנים הטבעיים שלנו. זה האזור שלנו, שהוא ערש התרבות העולמית. מתוכה צמחה גם היהדות, גם הנצרות, גם ההלניזם שהוא משמעותי ביותר לעולם. זה בעצם מקומנו. כיוון שמצד אחד אבות אבותיי הגיעו מסלוניקי, מצד שני סבי מצד אמי הגיע ממרוקו. העניין הזה של מזרח ומערב והמתח בתוכו, שהיום הוא התלבא מחדש, לפי דעתי זה מתח שצריך להפרות אותנו ולא ליצור אנטגוניזם ולא ליצור מריבה. ואני נתתי לזה ביטוי ברומן שאני גאה בו מאוד, וזה מסע אל תום האלף. הלכתי 1000 שנה אחורה לעימות בין יהודים דרומיים, יהודים שחיו באסלאם, ויהודים, קבוצה יהודית שחיה בצפון, בפריז ובריינוס, והמתח ביניהם סביב שאלת הביגמיה, והניצחון של הקבוצה הקטנה, החלשה, בגלל שהיה לה טיעון מוסרי על הקבוצה הגדולה, העשירה, שהייתה חיה ברווחה בסביבתה, זה מה שריתק אותי. אני כותב סיפורים, כותב רומנים, מתערב גם בשאלות פוליטיות ואידיאולוגיות באופן עמוק, כיוון שזה בנפשנו, ומגדל כמובן את הילדים, ואני גאה שכולם גרים ברדיוס של 2 קילומטר מכאן, ולא בברלין, ולא בנפאל, ולא בלוס אנג'לס.